עמוס כל הזמן נתן פייט, הוא אמר לי, ניתיק, אני נכנס לסדרה של טיפולים, אני לא יודע אם אני אצא מזה ואיך אני אצא מזה, אבל חייתי חיים שלמים, יצאתי מילדות מאוד קשה, התחתנתי עם אישה שאני אוהב, יש לי ילדים, יש לי נכדים, עסקתי כל חיי במקצוע שאני אוהב, יום יום כתבתי, ואין לי חרטות על שום דבר. שמי ניטה, השם המלא שלי מרגניטה, אני אחות של עמוס עוז, עדיין קשה לי להגיד עמוס עוז זכרונו לברכה, מבחינתי הוא עדיין מאוד חי. ידעתי שעמוס חולה מהרגע הראשון ומיד התנדבתי ללכת איתו לטיפולים. הוא תמיד שמר על מורל מאוד גבוה, למחרת בבוקר הוא היה קם כרגיל ב-4 בבוקר, שותה את הקפה שחור שלו, הולך 5 קילומטר ברגל, חוזר לכתוב. לאחר מכן הייתה רמיסיה וכולנו היינו מאוד מאושרים וחשבנו שהכל מאחורינו. אחרי 8 חודשים הבדיקות חזרו לא טובות והבנו שהסרטן חזר להיות פעיל. באיזשהו שלב לקראת הסוף כבר הצעתי לתרום אונת כבד עבורו, אבל הסתבר שהמחלה מפושטת ואי לכך אי אפשר היה לקבל את התרומה שלי. ביקשתי שעמוס לא ידע מזה, כי חשבתי שזה מאכזב לדעת שמישהו תרם ובעצם זה לא יכול להציל אותך. הצליחה האחרונה שלי עם עמוס הייתה ביום רביעי, הוא נפטר ביום שישי, והוא אמר לי, ניתיק, העיניים שלי מלאות דמעות, אני נורא מתרגש. אמרתי לו מה קרה, אז הוא אמר לי, מריק הרופא שלו, סיפר לי מה שאת עשית. אמרתי לו, אבל לא יצא מזה כלום. אמר לי, אני נרגש מעצם המחשבה, ורציתי להודות לך. אז הוא אמר לי, אני אוהב אותך, ובזה בעצם הסתיימה השיחה האחרונה שלנו. אנחנו 3 אחים, עמוס הוא הבכור, הוא הבן של אריה ופניה. פניה, כמו שכולם יודעים, התאבדה, זה מופיע בספרים שלו. וכמה שנים לאחר מכן הוא התחתן עם אמא שלנו, לידה, ואני נולדתי בלונדון. ושנתיים לאחר מכן נולד שם גם אח שלי, דוד. עמוס אף פעם לא רצה להיות בן יחיד. תמיד רצה שיהיה לו אח או אחות. עד שלב מסוים הוא באמת היה ילד בודד. ובעודו עובד בשדות הקיבוץ, הגיע לקיבוץ חולדה מברק. הוא פתח את המברק והיה כתוב, עמוס מזל טוב, נודע לך אחות, שמה מרגניטה. ועמוס התחיל לנפנף במברק ולקפץ מרגל לרגל ולצעוק, נולדה לי אחות, נולדה לי אחות. אף פעם לא השבצתי בזה שאני אחות של עמוס, הייתי מאוד גאה בו, אבל לא השבצתי בזה שאני אחות שלו. אני חושבת שהדבר היחיד שהשבצתי בו זה כשהוא היה בא לבית ספר, כשהייתי בתיכון וכל החברות שלי היו מתגודדות סביבו, והאח החתיך שלי, האח החתיך שלי. לא היה שבוע שלא דיברנו, לא היה רגע שהייתי צריכה אותו והוא לא היה שם בשבילי, או בשביל הילדים שלי. מתי את מתגעגעת לעמוס? הכי קשה זה בבוקר. כשאני קמה, נורא קשה לי לקום בבוקר עדיין ולדעת שהוא לא שם. ונורא קשה לי להירדם בלילה. הוא מאוד חסר לי. לפחות פעמיים ביום אני באה להרים לו טלפון, או לשאול אותו מה שלומו, או לשתף אותו במשהו, ואז אני קולטת שהוא לא שם. תודה.